תן לכפיר לבעוט. כפיר חזק לשער. כפיר חזק לשער. תן לכפיר לבעוט. אתה תכנס. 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 חזק! כן! יופי אייל! על ההגנה! מי חוזר? יופי קורן! יופי נערי! הלאה! יופי סוף! שופט, חילוף, קאט, בוא! אילי, קשר שמאלי. נו יניק! שופט! חילוף! בוא יותם! שחר! אני שם את רוי בצד שמאל ואת אילי חלוץ. רוי, שחק במקום אילי ואילי באמצע. אילי הייתה חלוץ, רוי קשר שמאל. יאללה, קדימה, שחק! לעבוד, רוי! יופי ברמי, איזה כדור הביא לו. לך שקד, עכשיו בשמאל. טוב מאוד! עובדים יפה. לך על הקו! אלי, עוד מעט אני מביא לך את יותם, תשים אותו בצד שמאל. בסדר. קאט, קדימה, תגיע לפני השחקן, קאט. בוא שקד. צא אילי, צא אליו אילי. צא גיט, אל תפחד, צא אליו. קדימה, ליאב, שוב, פס. יופי. איזה כדורגל. קח את זה עכשיו, בבקשה. עידו, בסדר חמוד. חלש מדי. אייל צמצם. בוא. תעזור לאורון שם, איתם. נער ראשון, יופי. ואיתה יובל. אלי שמאל. קשר? מור, אחרי השחקן שלך, מור! הלאה, קדימה! על הקו, יזי, על הקו. שופט חינוך! בוא, רוי! לא עובר! תוציא כדור כבר! יניק! נו יניק! תעבור מעל הכדור! תפני נמרץ כבר! קח את קאץ! קאץ, תלך לאמצע, קאץ! לך קאץ, עובד! הלאה, תן קדימה, כנס, אילי! אין ביתה! שופט, עבירה הייתה פה, הוא בעט לו ברגל. ימינה, תניע ימינה. יופי. כן, יופי, לך אילי. שופט הוא עושה עבירות כל הזמן. תקל. איזה יופי.